כן, כן, כן. סבא. מה קורה? עדן, אבל שנייה, שימו אותו פה. עדן, שנייה, אל תתחילו. הוא ייתן לשתיים בינינו. נתנאל מפקד תחנת ראשון לציון. נתנאל, שנייה 20 שניות. עדן! בואי לפה עם מישהו פה. תן גם את זה, עדן. תודה רבה. חכה שנייה. יופי, סבבה, יופי. יש לנו את זה. נסיעה? זה פתוח.